אנחנו נגיע לשאלות, אנחנו קודם נשמע, אנחנו, תרשמו לכם. הדובר הבא שלנו הוא דוקטור בני נוריאלי, בעיניי חוקר מקורי ומרתק. אני כל פעם קורא עבודה של בני ואומר, וואו, עכשיו נראה לאן הוא ילך הלאה. לפני אולי, ואנחנו גם קצת נפתיע אתכם בפורמט ההרצאה עכשיו, כיוון שבני איבד את הכל, אז יהיה קצת מעניין תכף. לפני שהוא יתחיל, אני רוצה להתייחס לביטוי שהוא חשוב לארבעתנו, בלי ספק, ושצריך למצוא לו מקבילה בעברית. כל זמן שהיסטוריונים והיסטוריוניות עסקו במה שאנשים גדולים עשו לאנשים אחרים, כלומר, היסטוריה שאנחנו קוראים לה עבודת גיבורים, גיבורים גברים, וראו את שאר האנשים בחברה כאובייקטים, כמושאים, ולינה דיברה על כך, ואריג' מהכיוון שלה, קל היה להסתפק במבט הארכיוני של הגדולים, לקרוא על ימי הביניים מה נמצא בארכיונים של המלכים ושל האפיפיורים, לקרוא לגבי הערים את מה שחשבה מועצת העיר. מאז שהיסטוריה נכתבת אחרת, וזה לא מהיום ולא מאתמול, זה פחות או יותר כמעט 100 שנה, ומתעניינת בחיים של גברים ונשים שעשו היסטוריה, אבל היא גם עשתה להם בחזרה, ועשתה להם דברים לפעמים לא נעימים. הבעיה עלתה, והיא תוארה מכיוונים שונים, והיא תעלה מיד אצל בני, איך להשתמש במסמכים שמגיעים מלמעלה, שמנהלים את האנשים, שמזיזים את האנשים, ששולחים אותם כדי להבין מה קורה להם. והיסטוריוניות והיסטוריונים חברתיים מדברים מאז שנות ה-20 על קריאת המסמכים, כשאנחנו מנסים לסרק אותם נגד הכיוון. השיער שלי בבוקר זה דוגמה מצוינת, מה שנשאר ממנו, של מה שקורה כשמסרקים נגד הכיוון, אבל כל מי שאהב לסרק את הילדים שלו מכיר את הניסיון הזה, אבל הרעיון הוא לסרק נגד הכיוון כדי לראות את השערות הסוררות, כדי לראות את הדברים שמתחבאים ושפונים לכיוון אחר. אפשר לעשות את זה גם מטאפורות חקלאיות. אז אנחנו סורקים ומתבוננים במסמכים, כשמה שלפעמים מעניין אותנו הוא לא מה חשב כבוד השר, אלא איזה לכלוך, איזה הפרעה, איזה סימן של התנגדות, של בעיה, עולה כאשר אנחנו קוראים את המסמכים ככה. הביטוי באנגלית הוא לקרוא אותם against the grain, ואני לא יודע אם יש לנו משהו בעברית, כי לסרוק נשמע לי טכני ומכני, לסרק נשמע לי הרבה יותר מעניין, רך יותר. אנחנו צריכים לראות את זה בכל הכיוונים האלה. בני הוא פוסט-דוקטורנט באוניברסיטה העברית, חלק מפרויקט מחקר מרתק, הוא מלמד במכללת עמק ישראל. הכותרת ההרצאה שלו היא לקוחה מהרומן האחרון של הסופר הגדול אליאס חורי, שתורגם ויצא לעברית, ילדי הגטו של אליאס חורי, בין ארכיון צה"ל וארכיון המדינה. כותרת נהדרת. איך נעשה את זה? בני, איך זה? נשתדל. אוקיי. בישיבה או בעמידה? בחלים. בישיבה? בסדר, אז בואו נעשה. אנחנו קצת משחקים כיסאות מוזיקליים. איך? קוראים לזה בעברית? כיסאות מוזיקליים, אוקיי. לא, בתלקרסי בערבית. תודה, גדי. אני התקרבתי אתמול, אז קצת צרוד. אני הולך לדבר על הספר ילדי הגטו של אליאס חורי. אליאס חורי כותב על הגטו בלוד, על ליד בעברה. בלוד התכונן לו מה שחיילי הממשל הצבאי והמקומיים, גם פלסטינים ערבים וגם אחר כך יהודים, קראו לו הגטו. זה מקום שגודר בגדר תיל, ויש לזה כל מיני סיבות ללמה הוא גודר. ובמקום המגודר הזה גרו בהתחלה פלסטינים ערבים ש... הצליחו לשרוד את הגירוש הגדול של יולי 48. לא שומעים טוב? ועכשיו? תנסה ככה, תנסה קרוב מספיק ולא קרוב מדי. עכשיו זה בסדר? נעשה מאמץ. מצטער, התקררתי אתמול. תמיד מעניין לשמוע אותך, גם זה קשה.
טוב, אם זה יהיה קשה מדי בשבילכם, הצרידות וכולי, אז אנחנו נתמרן איכשהו. טוב. אז אליאס חורי כותב על הגטו, בספר שלו ילדי הגטו. ואני הולך לדבר על הספר הזה מול העבודה ההיסטורית, גם שלי, על לוד. אני כתבתי בעצמי על הגטו. אני סוציולוג, אני עושה סוציולוגיה היסטורית, וב-MA שלי כתבתי על לוד. מאז אני ממשיך לכתוב על לוד, גם בתוך וגם מעבר לתקופת הממשל הצבאי. אני אוהב ארכיונים, ואני אוהב לכתוב מתוך המסמכים האלו. ולספר הזה הגעתי במקרה. אני לצערי עדיין לא קורא ערבית. את הספר הזה תרגם המנחה שלי ב-MA ובדוקטורט, פרופ' יהודה שנהב, איש שאני מאוד קשור אליו, מאוד מעריך אותו, וגם אריש מאוד מעריכה אותו, בעצם כולנו. ובשנים האחרונות יהודה תרגם לא מעט ספרות ערבית לעברית, והוא שלח לי עותק מהספר הנפלא הזה בעיניי, ותוך כדי קריאה, כמעט על אוטומט, התחלתי להשוות מה יש לחורי להגיד על הגטו בלוד, ומה יש לארכיונים להגיד על זה. עכשיו, ילדי הגטו של חורי כולל בתוכו כמה וכמה סיפורים, ולא מעט שכבות של זיכרון שמנוסח מתוך החוויה של אינדיבידואלים שחוו את מלחמת 48, והתוצאות שלה בלוד אז, לוד היום. אני הולך לדבר על עניין אחד בספר שקשור בוויכוח של חורי הסופר עם ההיסטוריונים, במקרה שלו היסטוריונים פלסטינים, על איך כותבים זיכרון לאומי, ואיזה סוג של סיפורים יכולים להיחשב כחומרים שמהם בונים כזה זיכרון. זאת אומרת, שאלת התיעוד הראוי. לפיכך הדיבור שלי על הספר ילדי הגטו, בסך הכל מנסה להבין איך היסטוריה אוראלית, לא כזאת שנמצאת בארכיונים, איך היסטוריה כזאת יכולה להתכתב עם מה שארכיונים, במקרה הזה בישראל, מספקים לנו, ומה הם הגבולות האמפיריים של התרומה האוראלית הזאת. אז לפני שאני אעשה את זה, אני רוצה לשתות. ואני רוצה לתרגם... אני רוצה לתרגם את המונח זיכרון לאומי לסיפור היסטורי עשיר וראוי. אני רוצה לעשות את זה מסיבות פרשניות, כמו שהן גם פוליטיות. שני הדברים שורים אחד בשני. אני לא פלסטיני, ולכן ההתערבות שלי בהבניית זיכרון של לאום, שאני לא שייך אליו, היא לא מובנת מאליה. עכשיו, הבניית הזיכרון הזה כמובן לא נפרדת משאלת השפה, זהות, חיי היומיום של פלסטינים, פלסטיניות ברחבי העולם. בקיצור, חוויית חיים שמוגדרת באופנים שאני לא יכול להיות חלק מהם. אני ישראלי, אני יהודי. אז שוב, אני במובנים מסוימים מצמצם את ההתערבות שלי בהבניה של זיכרון או בהבניה של סיפור היסטורי. אני מצמצם את ההתייחסות שלי לעניין אמפירי, איפה שאני כן יכול להתנהל בצורה חופשית יותר. העניין האמפירי לשאלה איך מעשירים את הסיפור ההיסטורי, או איך עדות שבעל פה מוסיפה, עדות שבעל פה שנמצאת בספר עצמו, מוסיפה כמו גם גורעת מהעדויות שאנחנו מקבלים מהארכיון. אז אני מתחיל בוויכוח בתוך הספר, של הוויכוח של המספר, שנקרא לו אליאס חורי, למרות שיש כמה מספרים שם. הוויכוח שלו עם היסטוריון פלסטיני בניו יורק, פגשתו בניו יורק. אותו היסטוריון טען, כמו שהיסטוריונים בדרך כלל טוענים, שמחקר היסטורי, לא כולם, כן, אבל בדרך כלל, שמחקר היסטורי אמור להתבסס רק על מסמכים כתובים ועדיף רשמיים כאלה של ארכיונים. המספר עונה לו שההיסטוריה הפלסטינית, כמו שאני אמר גם מקודם, ההיסטוריה הפלסטינית לא באמת כתובה. כלומר, הכתב הרשמי, המאורגן בתיקים בתוך ארכיונים, שייך לצד שניצח את המלחמה, זה שיש לו מדינה. אז ההיסטוריון הפלסטיני משיב לו שזה החוקים של התיעוד, ורק ככה אפשר להתמודד עם ההיסטוריוגרפיה הציונית. אנחנו צריכים להתמודד עם אותם חומרים כתובים. אז המספר חשב שבשלב זה, שגם ההיסטוריה הממוסמכת יכולה להיות פיקטיבית לפעמים, והוא כמובן צודק, לדעתי. די אם נחשוב שאנחנו כותבי היסטוריה, רק אם נחשוב על שיעור המסמכים שאנחנו לא יכולים לקבל, לא רק בישראל, גם במקומות אחרים.
כדי שנוכל לפחות לקבל, אתם יודעים, לפחות את הטענה שהסתמכות על ארכיונים בהכרח מגבילה לפעמים ומסתירה עובדות. לפעמים יותר ממה שנגלה ולפעמים גם פחות. גיבור הסיפור, ילדי הגטו, הוא יתום בשם אדם דנון. הוא היה תינוק בעת הכיבוש והגירוש הגדול ביולי 48 בלוד. הוא נמצא בחיקה של אמא שלו, שמתה בצל עץ זית, בדרך לגדה, במסע ההמוני אל הגדה. עיוור צעיר מצא אותו מתחת לעץ, חזר עמו אל ליד, ומסר אותו לאישה צעירה שפכה לאמא שלו. אותה אישה הייתה מאלה ששרדו את הגירוש. פיסת המידע הזאת נמצאת איפשהו בספר. זה בהתחלה. זו למשל חתיכת היסטוריה שאנחנו לא באמת יכולים למצוא במסמכי ארכיון. ואדם דנון, או אליאס חורי, מציע פיסות נוספות, הרבה פיסות של זיכרון, שהארכיון של המנצחים לא יכול להכיל. למשל, קונפליקטים של חיי היומיום בין גברים בודדים לבין נשים בודדות בגטו. יש ניסיון של גברים מסוימים ללכת את האקסטרה מייל ביחס לגוף של האישה. אני רוצה להיות מעודן, כן. זה אקסטרה מייל ביחס לגוף האישה, ואז הם מעמידים פני משוגעים. יש עדויות על יחסים אינטימיים תוך חיי היומיום בין צעיר עיוור, שלמעשה הציל את אותו אדם דנון, ואישה צעירה שהפכה לאמו של אדם. יש את הזיכרון והמידע על הדרכים, למשל, שבהם איזשהו בחור צעיר, אחמד, הפך לנכה אחרי שהוא נורה במהלך כיבוש העיר. יש את הצימאון למים בימים שלאחר הכיבוש, ועוד ועוד. אני רוצה להתעכב על שתי פיסות זיכרון שמובאות לנו ככה לקראת סוף הסיפור. הפיסה הראשונה קשורה בארגון של קבורת המתים לאחר כיבוש העיר. קשה מאוד למצוא כזה תיעוד בארכיונים. לא בארכיון צה"ל, לא בארכיון הלאומי. למשל, במסמכים בארכיון צה"ל, המתים בבתים והבאתם לקבורה מוזכרים באופן לקוני, סטנוגרפי, קצר, יבש. מתוך דוח או דוחות של מפקד חיל המשמר. אנחנו לא לומדים על מעבר לזה. אבל אצל חורי, התיעוד מפי פליטי לוד בארצות הברית, שם הוא פוגש בהם, מראיין אותם, מציע שמאות גברים ונשים היו מוטלים מתים ברחובות העיר ובבתיה, אחרי הכיבוש של העיר. תוך כמה ימים הצבא ארגן קבוצות של צעירים מקומיים כדי שיפנו ויקברו את הגופות בקברים ההמוניים שחפרו תוך העיר. אין מסמכים חשופים, למשל, בהקשר הזה, שיכולים לתעד את הריח של המתים, את הטכניקות של הרמת הגוויות, את הצעקות והאיומים של החיילים על מי שבכה במהלך גילוי ילדים מתים, בחפירת הקברים, בהשלכת הגופות ובקבורתם, ושרפתם. זה זיכרון של מנוצחים, שלפחות עד כה הארכיון הרשמי לא יכול לספק. פיסת הזיכרון השנייה קשורה בביזה. הסיפור של חורי, עד, הוא ער לעובדת הביזה של הרכוש הנייד בלוד, ואף מוסיף עליו. זאת אומרת, מארכיון צה"ל וארכיון המדינה אנחנו יודעים למשל שהביזה, לא רק בלוד, גם במקומות אחרים, התרחשה בחודשים הראשונים לכיבוש, ושחיילים ביצעו אותה. חורי אבל מוסיף נתון נוסף, הוא שחלק מהצעירים הפלסטינים הערבים נאלצו לעזור לחיילים לזוז. את זה אנחנו לא מוצאים בארכיונים, זה מעניין. הם הפכו לסבלים לתקופה מסוימת. הם ייסו ציוד על המסעיות הצבאיות, ומשם, ככה פעם לפי הארכיונים, לבתיהם הפרטיים של החיילים או למשרדי ממשלה. חורי מספר לנו מפי אחרים על ריבים בין סבלים לחיילים. ישנם רהיטים כמו מראה, שולחן וכיוצא באלה, שיש להם ערך סנטימנטלי עבור הצעירים האלה. הם צריכים לקחת את זה מאיזשהו בית ולהעמיס למשאית. אז מתחילים ויכוחים, רהיטים נשברים, ולפעמים נשארים במקומם ולא נבזזים. ואז שוב האיומים והאלימות וההכאה מצד חיילים. שהזיכרון מהסוג הזה שלא נמצא בארכיונים, מאפשר להבין התנגדויות קטנות, שככה מסמנות לנו בחטף, כאילו, נותנות לנו איזשהו חרך הצצה כזה, לגבולות הסמכות של חיילים בסיטואציות קטנות כאלה. סיטואציות שעל הגבול בין החוקי לבין הפלילי. סיטואציות האלה לא מתועדות בארכיון, בגלל שמי שכתב את ההתייחסות לביזה, גם אם הוא רוצה למנוע את הביזה,
והיו חיילים שרצו למנוע בזה. היה מחויב לכתיבה ולתיאור מסוג אחר, כזה שמחויב להיגיון ולאתיקה צבאית. אין זמן לסיטואציות קטנות כאלה. יחד עם זאת, התיעוד, הזיכרון האוראלי שאדם או חורי בעקבותיו מלקט מפני פליטים בבזורה, לפעמים חסר את התיעוד הארכיוני. זאת אומרת, אם אנחנו מצליבים באורח שמרני, מסורתי, מצליבים מסמכים ארכיונים שונים ובהתאם לציר הזמן, אנחנו מגלים כמה דברים שבמקרה הטוב נמצאים בסתירה על הסיפור של חורי, ובמקרה הפחות טוב מגלים את אי הדיוק של היסטוריית הזיכרון מפי העדים אחרי שנים. ואי הדיוק לעתים יכול להיות קריטי מבחינת הסיפור שאנחנו לומדים, בין אם הוא ספרות או היסטוריה. כמה דוגמאות. חורי מזכיר את הצמאון הגדול ואת החשש מרעב. בהקשר הזה חורי מזכיר את ההצמדות, מה שנקרא הצומוד, לעיר, את ההתעקשות לשרוד בעיר ולא לברוח משם. בהקשר הזה גם צמא ורעב וגם צומוד בספר הזה מקבלים מימד של הם קשורים אחד בשני. אלא שהמסמכים הארכיונים מציעים תמונה אחרת, שונה. המסמכים הארכיונים מציעים שהרעב היה יזום מסיבות אחרות, לא בגלל שרצו לגרש את הפלסטינים שנשארו את האלף מתוך 40,000 מלפני המלחמה. והצומוד גם לא היה מנת חלקם של כל מי ששרדו את הגירוש. הרעב, שוב, לא היה ניסיון לגרש את האלף שנשארו, אלא זה היה חלק מניסיון לכפות על אותם לודאים ללכת לעבוד בשדות שהופקעו מהם. למעשה, הרעבת האוכלוסייה באופן לא פורמלי, אבל המסמכים מאפשרים לנו לראות את זה, הרעבת האוכלוסייה החלה כמה חודשים אחרי כיבוש העיר, לא מההתחלה. זה התחיל אחרי ההחלטה להסיק את המקומיים במסיק הזיתים והסומסום בסביבות סוף ספטמבר. וזה התחיל אחרי שהמקומיים סרבו לעבוד בשכר שלא עלה על 25% משכר פועל יהודי, ועוד באדמות שחלקם היו בעלים שלהם. אז ברגע שהם סרבו לעזור לממשל הצבאי ולאפוטרופוס להפיק את ההון מהאדמה, גם הממשל הצבאי ביחד עם האפוטרופוס הפסיקו להעביר לתושבים מוצרי יסוד כגון חיטה ושמן. הם גם לא אפשרו להם ללקט מוצרי מזון בעצמם, הם רצו להכניס אותם לעבודה בשדות. לגרום להם להרוויח כסף, ואת הכסף הם אמורים לשלם עבור מצרכי המזון. מסמכים ארכיונים מעידים על רעב בלוד, בשעה שחיטה נמצאה בשפע במחסני האפוטרופוס. מסמכים אחרים מעידים על 100% תת-תזונה בקרב ילדים. אותה הרעבה גם גרמה לכמה לודאים לנסות לברוח. לא לפני שנורו וחלקם שילמו בחייהם. כן, המסמכים מהארכיון לא בהכרח מעידים על צומוד. אצל חלק מדובר בבריחה למטרת הישרדות. מה שאני מבקש לומר כאן הוא די פשוט ביחד לתיעוד ההיסטורי. שאלה של הבניית זיכרון, העדות שמחוץ לתיעוד הרשמי מציעה לנו חתיכות של זיכרון שלא באמת יכולות להתקיים בארכיון הממוסד. מצד שני, רק עדות אוראלית חסרה מאוד מאוד. היא בעיקר חסרה את המבנה שפועל על בני אדם מלמעלה, בעקבות הלחץ שמופעל עליו מתוך חיי היומיום מלמטה. העדות של האדם הפרטי, מהניסיון הקצר שלי, לא יכולה לשחזר מבנה שפועל באופן סדיר ושיטתי. בשביל זה צריך מסמכים. כותב הזיכרון של ילדי הגטו, אדם דנון, כותב שאנחנו חיים כדי להפוך לסיפורים, ולא יותר מכך. יכול להיות שהוא צודק, אבל לדעתי הוא לא באמת פותר את השאלה. השאלה הזאת נשארת פתוחה של שאלה של החומרים שמהם סיפורים שלנו אמורים להיכתב. תודה.